כשאני לומד מנהל עסקים באמת תחומי, לכן אני מדבר רק על כסף. סתם. הנקודה הראשונה שהוא קלש לדעתי שהיה פה זה מה יביא לצדק ולתחושת צדק, ואם אני פורט את זה יותר, הם דיברו על איזון, אני אעבור את זה דרך האיזון בין הכוחות, והדבר השני זה מה יביא יותר את הרווח לאזרח שנפגע, שזה כל הנושא של השבת המצב בקדימה. ואני אגש ישר לנקודות. הריבת אל אני אעשה תוך כדי. תראו, לגבי נושא האיזון, תראו, המשפט הראשון של אור היה נושא האיזון. הוא אמר, אנחנו רוצים לעשות איזון בין הכוחות. והוא נתן את המקרים של אני שנפגע, מישהו תאגיד ענק, ועכשיו אין איזון בין הכוחות כי הוא לא יכול לפעול אותו וקשר. אנחנו חושבים שזה ממש לא רוב המקרים שיש את העני מול התאגיד, ומדוע זה? הדבר הראשון, למה זה לא רוב המקרים? הרבה מאוד מקרים של נזקים זה בין כוחות שווים. בן אדם מהשורה עשה נזק למישהו, לשכן שלו, לא יודע למי, והוא רוצה להחזיק את זה. זאת אומרת, יש ביניהם כוחות שווים. ודווקא אתם בהצעה הזאת תיצרו פה שוק מאוד מאוד גדול שמפר את האיזון, מכיוון שאם שני כוחות שהם יחסית מאוזנים, שכן בשכן, עשה לו נזק מסוים, ועכשיו הוא מביא את הקרישים הגדולים, פה אני יוצר את חוסר האיזון. למה זה לא טוב? כי תחשבו עליי כבן אדם שעשה נזק למישהו, אני עשיתי נזק לשכן שלי ב-2,000 שקל. במקום שעכשיו נלך לבית משפט איזשהו כזה ונסגור איזשהו סכום שהוא סביב ה-2,000, יבואו מולי הקרישים הגדולים. השכן שלי מהשיקולים שלו יחליט שהוא הולך לחברה כזאת, וברור שנוצר מולי חוסר איזון, ושיהיה מולי חברה יותר גדולה, אני כעושה הנזק של 2,000, אפילו אם אני מוכן לשלם 2,000, החברה הענקית הזאת, בגלל שהאינטרס שלה זה למקסם את הרווח שלה, היא תרצה להראות את הנזק כיותר מ-2,000, כ-10,000, גם בשביל להפעיל עליי לחץ, ופה נוצר החוסר איזון שהם מאוד מאוד רוצים. איפה רואים את זה בדוגמאות מאוד מאוד טובות? כביש 6 למשל, כל חברה גדולה, שוואלה, אני יודע שאם כביש 6 עשמו לי טעות, ואני צודק, אבל אני רואה כזאת צולת עורכי דין, וגוף מאוד מאוד גדול, וזה מה שהולך להיפתח, כי ברור שהולך להיפתח פה שוק מאוד מאוד גדול בתחום הזה, אז אני אעשה ויתורים מעל הנזק. זה כבר פגיעה גם באיזון וגם בצדק. הדבר השני זה שדווקא התאגידים, גם במקרה שלהם, של אני מול עשיר, מול תאגיד גדול, דווקא התאגידים האלה, יש להם מנגנוני הגנה מוסדרים מול נזקים כאלה שהם עושים. אני כשכן מהשורה, אני לא עושה את כל הביטוחים ואת כל ההגנות ואת כל החומות, כי זה לא הגיוני לעשות את כל המנגנוני הגנה האלה מול כל נזק אפשרי למישהו. אתם מבינים? אבל דווקא החברות ענק תאגידים, יש להם בהגדרה שלהם, בגלל שהן גדולות והן יודעות שהן חשופות, יש להם ביטוח מסוים שהן שמות הכסף, ולכן אני חושב שדווקא יהיה יותר קל לקבל שם, חצי ראשון. מעבר לעובדה של החברות לא שווה את הסיכון במשפט כדי לגבות את ה-200 שקל שיש לעני בבנק, העובדה שאנחנו מביאים אנשים שכיום מודרים ממשפט הנזיקי למצב שמקבלים פיצוי על הפגיעות שלהם, הוא פשוט יותר חשוב מאשר המקרים המעטים שיהיו של מה שאתה מתאר. אני לא חושב שזה המקרים המעטים, אני חושב שזה המקרים הרוב, אבל אני דיברתי על משהו הפוך, גונן. אני דיברתי שאתם אמרתם העני מול התאגיד הזה, אבל התאגיד, בגלל שהוא חשוף מול הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד סיכונים, מראש הוא יש לו מערכות הגנה עם ביטוחים, עם דברים שהוא מוכן בפני הגוננות האלה, ויש לו מנגנונים של פיצוי. אני חושב שעדיף גם לתאגיד, אם אתה תלך לעורך דין שלהתחיל עכשיו להתעסק עם הרבה מאוד אנשים קטנים, לתת לו את הפיצוי שלו וללכת. וזהו, לגבי תחושת הקשר, אנחנו אומרים, האם המכשול האמיתי הוא, אנחנו חושבים שהוא לא הגשת התביעה, אלא לקבל את המחיר האמיתי. לקבל את המחיר האמיתי, זה מה שנותן לי תחושת צדק. וזה יונתן אמר שאם אני בהגדרה, בוודאות של 100%, אם אני הולך לכזה מסלול, אז יהיה לי מאוד מאוד, יהיה לי מאוד קשה להגיע לתחושת הצדק הזאת, כי בהגדרה אני מוותר על חלק גדול
וזו. במילים אחרות, לכל הנושא הזה של הצדק ומה יביא איזון, הדבר הזה הולך לייצר שוק מאוד מאוד גדול של חוסר איזון. שאתה תכניס את הקרישים לשם בהרבה מאוד עימותים עם איזון שווה בין אנשים ומדינת ישראל, הרבה מאוד אזרחים, לא רק התאגידים, הרבה מאוד עימותים אם אני ארצה להתנקם בבן אדם, או שבכלל לא יהיה אכפת לי מה-2,000 שקל אלה, אבל אני ארצה לדפוק אותו, אני הולך לחברה של קרישים ושם נוצר החוסר איזון. לגבי הרווח לאזרח שנפגע או השבת, אז הממשלות פה אומרים שעדיף לעני לקבל את ה-20,000 הוודאים מאשר ה-100,000. נקודה זו. עוד שנייה, אופוזיציה... כן, בהזדמנות האחרונה אז ניתן לך. כן, כל עוד האופוזיציות לא יאמרו לנו שהיום בסטטוס קוו אנשים שונאי סיכון מקבלים את הכסף ואת הצדק שלהם, איך הן יכולות לנצח את הדיבייט? מצוין, אז מה שאנחנו אומרים לדבר הזה, וזה מתחבר לנקודה הזאת. א', אופוזיציה ראשונה כבר אמרה שהיא לא מקבלת את זה שבן אדם שהוא מעמד בינוני ועמד, אין לו שום יכולת. זה הנחת היסוד שלכם, אתם אומרים אין לו יכולת להתמודד מול שום דבר. היא לא רק ינתה על זה שיש הרבה עורכי דין, אפילו אם זה צעיר ונמרץ, שהוא יקבל את השכר טרחה אחרי זה. אבל מה שאנחנו אומרים, וזה מה שאומרת, מה שקשה לאזרח, שופטים יקרים, קשה לאזרח לעשות את הסיכון סיכוי הזה לכל מקרה. קשה לו לעשות את זה. ודווקא כשאנחנו מכניסים את השוק הגדול של הקרישים, הם יכולים לעשות מניפולציה עליו, על הנזק שלו. זאת אומרת, יעשו לו, היה לו נזק 5,000. הם יבואו אליו, יגידו לו, תשמע, אין לך סיכוי לקבל, הנזק שלך הוא בכלל 2,000, כי וכי וכי וכי. למה? כי הם רוצים למקסם את הרווח. מהצד השני, הם ילכו למזיק ויגידו לו, תשמע, אתה עשית פה נזק של 50,000 שקל. למה? כי הם רוצים למקסם את הרווח. ובגלל שהם יהיו המקצוענים, בדיוק כמו שהם אמרת, חברות הביטוח, הם יוכלו לנצל גם את הצד של איזון וגם את הצד המזיק. תודה רבה.